הגנון לא, יש לו בית תלפיות. הגנון היה גר פה במקום חיים? לא, לא, בית תלפיות. של מי הכלב? של אחד מכאן? לא שמת לב שהיא מקשיבה לך כל... מצוין, אני אעשה לך גם בחינה. אפשר להתיישב, אנשים. לא שומעים את השאלות. נכון, אבל לדעתי מהחורף שאתה יכולה... עומדים בפני בית הכנסת של מקור חיים. וזה הבית כנסת הראשון שהוקם בשכונה. היום כבר יש עוד בית כנסת שהוקם לפני 10 שנים, אבל זה הבית כנסת המקורי. למעשה, כבר כשעלו על הקרקע ב-1924, התחילו לחשוב על בית כנסת, עשו טקסים, אבל שום דבר לא יצא מזה. ובסופו של דבר עשו עוד טקס הנחת אבן פינה ב-1926, בנוכחותו של הרב הראשי לארץ ישראל, הלא הוא, הרב קוק, שהוא במקרה גם... חבר של הרב טקוצ'ינסקי, ויש כאן טקס רב רושם להנחת אבן הפינה, ואני רוצה לקרוא לכם את הדרשה שנשא הרב טקוצ'ינסקי ב-1926. נרעש ונרגש הנני, ופלגי דמעות גיל וחדווה תיזולנה עיניי, שזכיתי לעמוד פה בשכונת מקור חיים. בהביטי לפניי למזרחית צפונית, כאשר אני מסתכל צפון מזרח, מקום המקדש לעיניי. ובהתבונני מאחוריי לצד דרום, הנה קבר רחל. ולהלן העיר העתיקה חברון עם מערת המכפלה. יכול, היות כי מכוון על ידי הדרך, ומקום זה שאיננו עורכים החגיגה שלנו, דרכו אבותינו אברהם ויצחק בעת הלכו לעקדה. זאת אומרת, הוא ממש מדמיין, פה אברהם אבינו הלך מהדרום לכיוון הר המוריה כדי להקריב את הבן שלו, את עקדת יצחק, הוא ממש חי את ההיסטוריה פה. ואז הוא מתייחס למצב העכשווי. הנה הקדוש ברוך הוא גזר על אדם הראשון, בזיעת אפיך תאכל לחם. מחצית הראשונה מהגזרה קיימנו, במלוא מובן המילה, זאת אומרת, בזיעת אפיך. אך המחצית האחרונה, תאכל לחם, טרם נתקיימה בנו. ובכל זאת, הננו שמחים וטובי לב, יען שהשמחה גדולה, העצומה מבניין ארץ הקודש, תחבש עצבותינו ויגוננו. זאת אומרת, הוא מבין שהמציאות היא לא שמחה גדולה, יש קשיים בחקלאות, יש קשיים בבנייה, אבל בכל אופן, אני שמח שאני פה, קרוב להיסטוריה, והבניית ארץ ישראל היא נותנת, היא תחבש את הפצעים שלנו. מי שתרם לבניין הזה זה נשים משיקגו, אלו בעצם שבנו את הבניין, תרמו את הכסף. תיכנסו פנימה אחרי הדלת זכוכית בזמנכם, תראו שלט גדול, ממש עם סיפור התרומה, מי תרם, איך תרם, למי מגיע כל הכבוד, ואחר כך תיכנסו גם פנימה ותראו עוד שלטים, לזכר הרבנית גורדין והרב טקוצ'ינסקי ואת כל האנשים שבאמת תרמו לבניין הזה. הבניין הזה נחנך ב-1929 בתרפת, וכבר במאורעות תרפת הוא שימש כמגן מפני ההתקפות. הרבה אנשים התכנסו בבית הכנסת כי זה יחסית מקום יותר בטוח. בשנות 36-39 ששוב התרבו ההתקפות במאורעות תרצב המרד הערבי, בנו גם את החומה למעלה, ואתם יכולים לראות גם את עמדה בצד צפון, גם את עמדות הירי וגם את העמדה הדרומית, שזה באמת הסמל של בית הכנסת הזה. הציפוי הוא יותר מאוחר. כמובן שהנוסח בתחילתו היה אשכנזי. אם זה עלייה מפולין פה, אז בהתחלה אשכנזי. זו שאלה טובה, זה אני לא יודע, אבל זה היה אשכנזי. לימים, היום כשתיכנסו פנימה, זה כבר הנוסח של עדות המזרח, התחלף פה הנוסח. המוגרבים. כן?
מרוקאים שולטים פה? בעיקר צפון אפריקה. אוקיי. אני לא יודע, מרוקו, טוניס, אלג'יריה וכולי, אבל בעיקר, אני עוד בזמנו, אני עשיתי כאן את הבאבלים. יש כאן? אז יש גם עיראקים פה, חבר'ה. יש עיראקים שמגיעים מהקטמונים. נכון. כי באזור הזה, בעיקר מוגרבים. נכון. יש גם פרסים שבאים. הפרסים הם יותר מלמעלה, איפה שהיום הרסו את שני הבניינים, מהאזור הזה הגיעו פרסים. אבל ההתחלה באמת הייתה אשכנזית. היה פה החזן שקראו לו אנגל, ואני עשיתי פה את הבר מצווה, הוא היה המלמד שלי לבר מצווה. יפה. מתי זה התחלף בערך לנוסח עדות המזרח? בעיקר אחרי הרב האשכנזי הזדקן וכבר לא היה מי שימלא את מקומו. מי הרב לוין? אני כבר לא זוכר, אבל זה היה כבר בשנות ה-80, משהו כזה. לא הרב לוין. לא, הרב שלזינגר, הוא היה רב, בגילו גם היה רב כאן, רק לא ראו אותו אף פעם. היה רב שלזינגר. אבל מה שקרה... והוא היה גם פה שרק הרב שלזינגר היה מגיע? הוא היה רב של גילו ושל מקור חיים, אבל הוא לא היה כאן אף פעם. הבנתי. מה שקרה שהתחילו להגיע רבנים, במיוחד בימי כיפור, שהיה צור צורך בחזן מאוד רציני, והתחילו להגיע שליחים מבחוץ, ולאט לאט הייתה השתלטות, ובסופו של דבר בעצם גם אין הרבה תושבים פולנים שם. עוד, יש כאן אנשים מהשכונה, מי היה פה? היה כאן עוד מישהו, שיגידו, אתה פה מהשכונה, לא? קצת, כן, תספר קצת על הבית כנסת, משהו. מה אני? תספר משהו על הבית כנסת. הוא לא מפה. לא, אני חושב שהבחור הזה... לא, המקום הזה שימש. עד שלא יודע למה הפסיקו, לא יודע. כל ערב יום העצמאות, יום הזיכרון לחללי צה"ל, היו מתאספים, כל הילדים. ליד האנדרטה. ועושים את טקס אזכרה. זה היה מה שהיה נהוג לעשות בכל מיני בתי ספר. כאן עשו את זה. כי אפרמן 36, מדברים רק על מלחמת העצמאות, שזה מעניין. מי שרצה, וילדים היו מתאספים כאן. אני עד היום מגיע לכאן בימי כיפור, בערב כיפור ויום כיפור, אני מגיע לכאן מתוך הרגל, אבל אני מרגיש קצת זר בסביבה, אבל אני באופן עקבי מגיע לכאן, אלא אם כן אני לא נמצא בארץ, אבל אני מגיע לכאן בימי כיפור, זה דבר שאני לא... מפסיד אותו אף שנה. אוקיי. לא יודע. בכל מקרה, אני רוצה לעבור לצד השני של בית הכנסת ולספר את הסיפור שקרה במאי 48 בעקבות כיבוש סן סימון והחבירה על השכונה. אז בואו נסתכל על הצד השני ותזכרו בבקשה את הגג. אני חוזר לימי מלחמת, רק תזוזי לבקשה, אני חוזר בבקשה לימי מלחמת העצמאות כדי לסגור את הסיפור הזה. כמו שאמרתי, מלחמת העצמאות מתחלקת לשתיים. החלק הראשון זה מנובמבר עד מאי נגד הערבים המקומיים. שכונת מקור חיים היא שכונה מבודדת, וכדי להגיע אליה אתה צריך לעבור משוריינים, והבריטים צריכים להבטיח אותך. יש התקפות מבית צפאפא, יש יריות, יש הפגזות, יש ניסיונות כיבוש, ודרך אגב, הערבים לא מבינים איך לא מצליחים לכבוש את המקום הזה. צריך להבין שמי ששומר על המקום הזה זה פחות או יותר פלוגה. זאת אומרת, 100 לוחמי הגנה, יש להם, היו שניים שתמות, אחד טסים, אחד דוסים, היו כאן פלוגה מתל אביב, חבר'ה מתל אביב דתיים וחבר'ה של פלוגה ט', והם הגנו על השכונה. הרבה מאוד מתושבי השכונה עזבו אותה לאט לאט.
כי אתה מבין פה שזה סכנת חיים, אז עוד משפחה עוברת לירושלים, ועוד משפחה עוברת לירושלים, ונשארים פה בעיקר לוחמים וקצת משפחות אמיצות, שממשיכות להאחז פה. אחת המשפחות האמיצות שנמצאת פה, זה שכונת, משפחת אהרוני, של המוכתר. המוכתר אהרוני ממשיכה לחיות פה למרות הסכנה ולמרות היריות. עכשיו, סוף אפריל 48 זה פסח. לא זוכר בדיוק את התאריך, אבל נדמה לי 20 באפריל או משהו כזה, זה פסח. אז בתל אביב זה היה דלת ניסן, שנכנסו לכיוון מיפו. נפתח חמץ. אז 20 באפריל, אני לא זוכר בדיוק משהו, סוף אפריל. סוף אפריל זה פסח. ומפקד השכונה, אדם בשם חיים דניאלי, אומר, מודיע לאנשים, להגנה בחוץ, למפקדי ההגנה בחוץ, מצות אין לנו, יין אין לנו, אבל מרור יש לנו המון. עכשיו, המצב גרוע, המצב על הפנים פה, השכונה מנותקת, המוטיבציה ירודה, וצריך לעשות מעשה. ומתקבלת החלטה לנסות ליצור קשר בין ירושלים לבין שכונת מקור החיים המבודדת, וזה אחת הסיבות למבצע לכיבוש סן סימון. עכשיו, מנזר סן סימון נמצא על השלוחה מלפניכם. אתם יכולים לראות את ההר מלפניכם, יש שם אזור שם שפחות בנוי. ימין על המגדל. יפה, ימין על המגדל הגדול זה אזור שכונת מנזר סן סימון, ובסוף אפריל 48 בעיקר לוחמי פלמח וקצת עוד לוחמי הגנה פשוטים, עושים מבצע לכיבוש המנזר, ומהר מאוד הערבים מבינים שהנכס עבר לידי הפלמח, ומתחילים התקפות מאוד נחושות של הערבים להחזיר לידיהם את אותו מנזר סן סימון. הפצועים מתרבים שם, התחמושת לאט לאט עוזלת, ותדעו לכם שהרבה אנשים מפורסמים יצאו מאותו קרב סן סימון, כמו? כמו רפול, כמו? דעדו, כמו? בני מרשק, כמו? רפול אמרו, רפול, דעדו, אורי בן ארי. חקן, לא יודע, אבל אורי בן ארי, דעדו ורפול ובני מרשק היו בקרב הזה, וברגע מסוים מספרים ש... הפלמחניקים מבינים שאין להם יותר מדי סיכוי והם מחליטים לסגת. אבל רק רגע, מה עושים עם כל הפצועים פה? הרי אי אפשר לפנות אותם, אין לנו מספיק אנשים לקחת את הפצועים, ומספרים שמתקבלת החלטה נוראית להרוג אותם. זאת אומרת, מי שיכול לברוח ולסגת, ייסוג. זאת אומרת, הבריאים והפצועים קל פשוט ייסוגו, אבל כל הפצועים קשה פשוט יפוצצו אותם כדי שהערבים לא יתעללו בהם. ומספרים שכבר הכינו את חומרי הנפץ והכל היה מוכן לנסיגה, וברגע האחרון הם מבקשים אישור מהמפקדה, האם יש לנו אישור לנסיגה, ואז אומרים להם, לא, חכו, אין אישור לנסיגה, כי אנחנו רואים תחילת בריחה של ערבים מהאזור. הערבים נשברו תחילה, תנסו להחזיק עוד קצת מעמד, הערבים הם נשברו שנים, תחזיקו מעמד, וכנראה שהקרב הזה בידינו. עכשיו, מי שמע על זה שהערבים נשברו? אני ראיינתי בזמנו את חיים דניאלי, מפקד שכונת מקור חיים ב-48, והוא מספר שהוא עלה על הגג פה, באותה התקפה של מבצע יבוסי לכיבוש סן סימון, והוא מהגג הזה של הבניין התחיל לראות ערבים בשכונת המושבה היוונית, המושבה הגרמנית, מתחילים להעמיס אותם ובטלטלים שלהם. הוא דיווח להגנה שמתחילה העזיבה, וזה מה שנתן את הרקע לחבר'ה בסן סימון להאחז עוד כמה שעות. הם באמת נאחזו כמה שעות, הצליחו להתגבר, ובסופו של דבר חברו לשכונת מקור חיים. מה הבעיה? הבעיה היא שאני שמעתי את חיים דניאלי, ובמקרה קראתי במסגרת המחקרים שלי עוד עדות של בן אדם שהוא אמר שהוא פיברק את כל הידיעה הזאת. זה מטורף. אחד מראשי ההגנה אמר, זה לא היה נכון שהייתה נסיגה. חיים דניאלי? לא, לא.
אני קראתי באחד העדויות שרצו לתת איזשהו זריקת עידוד לחבר'ה הנצורים שם בפלמ"ח במזרח הר סימון, ופשוט אמרו להם, אל תדאגו, הערבים ישברו, שזה היה מפוברק לגמרי. עכשיו, מי צודק? זה שאמר, אני פיברקתי את הידיעה והכל היה זה, או שחיים דניאלי אמר, מה זאת אומרת? אני העברתי את הידיעה, אני לא יודע עד היום מה נכון, מי נכון. השורה התחתונה היא החשובה פה. והערבים, מתישהו התחילו להישבר, התחילו לעזור את הפקלאות ובחרו. אם אני זוכר נכון, אוקיי. אחת מהחוליות שבאזור רחוב הפלמ"ח שהיום, אוקיי. הצליחה לעצור כוח עיראקי שהגיע. אוקיי. ברגע שפגעו באותו כוח עיראקי, שהוא היה צריך לעזור לערבים בקרב, ואותו כוח עיראקי נסג, זה מה שאתה טעות לתושבים ל... ואז הם התחילו לקפל את הדברים ולהתחיל לברוח. אוקיי, יכול להיות. ההצלחה. אוקיי. לדפוק את הכוח תגבור העיראקי, זה מה שעשה את המאבק. הבנתי, אז יכול להיות. בכל מיני... שאבו דאיה, שהיה מפקד האזור של הערבים, שהוא גם היה זה שהיה אחראי לצוריף על הלמדי, שהוא בעצם נעלם. והחיילים שלו אמרו, הוא תפס את הדרך להימלט. הוא בעצם הלך להזיק את העזרה מכיוון חברון. אנשי גוש עציון במנזר עצרו את השיירה הזו בירי. היו פה את העדויות והחיילים שלו, שהמפקד שלהם התחיל לקחת את הרגליים. אז זה דבר שדרדר דבר, זה לא היה איזה... זה אירוע אחרי אחד... הרבה אירועים בבת אחת. בכל מקרה, בראשון במאי 1948 נוצר החבירה, החבר'ה מסן סימון, מקטמון, יורדים לפה, נוצר החיבור, ומעתה והלאה, שכונת מקור חיים היא כבר לא מבודדת, יש קשר בין שכונת מקור חיים לירושלים העברית. זה כולל גם את רמת רחל, כי רצו לעשות רצף טריטוריאלי מאזור של רחביה, סן סימון לכבוש אותה, ואז יש רצף טריטוריאלי עם שכונת מקור חיים, ומכאן עולים לכיוון רמת רחל. טוב, אז זה הסיפור של המקום הזה. מה שאני רוצה להקדיש עכשיו, תעברו בבקשה ליד האנדרטה שמנציחה את הרוגי מקור חיים. זה רק חבר'ה שנהרגו ב-48 במקור חיים. למשל, הבן של ברלין, שנהרג בכלל בדרום, זה נכון שהוא בן השכונה, אבל הוא לא מונצח פה כי הוא נהרג במקום אחר. וגם למשל צבי אברמן, שנהרג פה ב-36, לא מונצח פה, זה יחסית מצומצם. מי שיזם את האנדרטה זה דורון הרצוג, שהזכרתי אותו, וגם דודי קטר, שראיתם את אביבה. אז... לא, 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 ממש לא. לא שנהרג פה. היו פה אנשי פלמ"ח. אנשי הגנה בעיקר, פלמ"ח לא היה כאן עובד. הגנה. חלק, כן, בוודאי. אז תעברו ליד האנדרטה, תסתכלו שנייה בכתובות בבית הכנסת, ואנחנו ממשיכים הלאה. כמה זמן יש לי? יש לי עוד 3/4 שעה, אוקיי, נסתיק. מה זה מה שיש על העמדה? וואו, שאלו אותי כל כך הרבה, מה זה הדבר הזה? לא הצלחתי לברר. זה צופר? בטוח? כן, כן, אוקיי. זה הזעקה. אוקיי, צופר מנואל. ככה כל המוצבים. ככה כמו זה, ככה היו מזיקים את הציבור. אחרי זה זה נהפך לקבלת שבת. לא יודע, זה מה שעמית רוצה, עמית פה מתכנן את העסק. הוא היה נעשה ערבית אחר כך, בבית כנסת שלו בסוף. בית כנסת החדש. אני אמרו לי עד 7. אני ב-7 מסיים. אז תצלמו רק, מי שרוצה, ומי שרוצה לראות את הכתובות בפנים, זה גם מעניין מאוד. הייתי כתובת אחד מעל הדלת, יש שיעור עכשיו. אה, אי אפשר להיכנס? לא, יש שיעור. וכתובת מעל הדלת. כן, כתובת מעל הדלת יש. יש עוד אחד בפנים, בפנים? כן, בפנים. אתה צריך להסתכל, כאילו לעבור את הדלת. זה מאחורי, אז אני אעמוד פה, שיהיה יותר טוב. טוב, כמו שאמרתי, הרבה מתושבי שכונת מקור חיים, לאט לאט מחפשים עיסוקים אחרים. חלק מסיבים את הבית שלהם לפנסיונים, אז דיברנו על פנסיון רוזנבאום ורדי, והנה עוד פנסיון שהיה פה, פנסיון ומקום מרגוע המברי, שהוא היה פה מאחורי, כשאני כתבתי את הספר היה עוד בית, אבל מאז הקימו עוד כמה... באיזה קומה זה היה? ישר אחלה מהדרין. עכשיו,
למה אני מקים? בסדר, אז יש עוד פנסיון. מה הקטע? שמי שהיה הבעל של הפנסיון הזה, זה משפחת דרזנר. מצלצל לכם מוכר משפחת דרזנר? לא? לא. יפה, מעולי הגרדום. יחיאל דרזנר, שהבריטים תלו אותו באקו, הוא היה פה. אז המשפחה שלו גרה פה, במקום הזה. הבית הזה נהרס ולא נשאר אפילו זכר, אפילו שאלות לא שמו על זה, אבל לא יודע, שיקולים שלנו. דרזנר גדל פה. כן, דרזנר גר פה. עכשיו, חוץ מזה, הבית הזה של משפחת דרזנר, היה מקום שבו האצ"ל עשה ניסויים בחומרי נפץ. תחשבו ששכונה שהיא יחסית מרוחקת מירושלים, שוטרים בריטים לא מבקרים יותר מדי, רעש אתה יכול לעשות מדי פעם, ואם יהיה רעש קצת יותר מדי גדול זה לא נורא, כי אף אחד לא שומע, כי אתה באמת בפאתי ירושלים, ולכן פה יכלת להקים מעבדה לחומר נפץ, ו... גם בשכונות צפיוניות עושים את אותו סיפור, למשל, מי שמכיר את שכונת סנהדריה, גם שם היה כל מיני מקומות מחוות של האצ"ל. בכלל שכונות שמרוחקות מהמרכז של העיר, זה מקום מצוין למעבדות חומרי נפץ, למקומות מחוות וכולי. מתחת לגבעת רם, במחל חובבי ציון, איפה שהיום עובר כביש בגין, היה שם... היה טס. הוא היה מוסתר, לא, הוא היה מוסתר בתקופה הבריטית. היה גם שם... היו שם ניסיונות? מימונים וניסיונות, כי זה היה מוסתר מכל הכיוונים. לא ידעתי. איפה שהקימו את טס אחר כך? כן, אבל זה של ההגנה שם. זה מוכרו בתקרים. זה מוכרו בתקרים. שם ההגנה וסמינר, כן, הסמינר של בתקרים תמיד שם. יפה. לא ידעתי. אוקיי, ועכשיו... או, תודה על ה... סמינר, הלך להתאמן למטה. וככה מספרים, לא אחת תהיתי על אומץ ליבם, הוא מדבר על משפחת דרזנר. לא אחת תהיתי על אומץ ליבם של בני הזוג, שלא היססו למסור לנו חדר לפעילות מסוכנת. המשפחה ידעה שאנחנו עוסקים בחומרי נפץ מסוכנים, שעלולה להתלקח שריפה, שעשויה לקרות התפוצצות, שהבולשת הבריטית עלולה לקרות אותן. ואף על פי כן, הם לא הסתפקו בהשכרת חדר, ועשתה כל מה שביכולתם לעזור לנו. אז הנה, גם פעילות של המחתרות גם היו במקום הזה. טוב, אנחנו ממשיכים לאורך הרחוב ומגיעים לבית של דודי קטר. כן. תלקוב, ולבניין קוראים פביליון. בבניין הזה גרה משפחת משי זהב. מוכר לכם השם? כן, כן. זה היה שייך עדיין לשכונת מקור חיים, היה כאן בית. היה כאן בית, מקור חיים הגיע עד לשם. זה היה אחד הבתים האחרונים, הבית האחרון. ומשפחת משי זהב הייתה גרה פה. הבית הזה פוצץ על ידי הבריטים ב-48' ולא שיקמו אותו בסופו של דבר. לפני איזה 7 שנים, 10 שנים אפילו, לא, 7 שנים, פתאום פגשתי את יהודה משי זהב, יהודה משי זהב קראו לו, נכון? ודאי, כן. פגשתי אותו, אמרתי לו, וואו, יצא ספר על מקור חיים, אני חייב להראות לך, סבא שלך, סבא של רבא שלך, סבא רבא שלך, רצתי לבית, הבאתי לו, והוא באמת היה מאושר מהדבר הזה. אני לא ידעתי שזה לא כבוד כזה גדול היום לתת ספר למשי זהב, אבל המשפחה שלו הייתה גרה פה, וסבא או סבא רבא שלו היה אחד מהנוטרים הראשונים שהיו פה בשכונה, זאת אומרת, בן אדם חרדי, הולך עם נשק ומגן על השכונה. אז אולי אתם יכולים לראות את השורשים הציונים של יהודה משי זהב עוד אצל סבא שלו. עכשיו אני רוצה לדבר שנייה על בית משפחת קטר. מעבר לבית של משי זהב, זה כבר היה בית צפפה. ממש כבר, כן. ממש ממש, הבתים הקרובים של בית צפפה. מאחורי הכביש הזה? לא, מאחורי הבניין. מאחורי הבניין, אתה הולך ימינה, כי שמאלה זה עדיין אזור תעשייה, אבל כשאתה הולך ימינה, זה כבר הבתים הראשונים של בית צפפה. אז מה היה שם גדר ב... טוב, קצת כמה מילים על דודי קטר. דודי קטר, ראינו את אשתו, שקוראים לה אביבה, אבל למעשה מי שהגיע לשכונה זה מיכאל קטר, אבא שלו, שהוא הגיע למקום הזה, ולמרות שלא היה דתי כבר, אמרנו שלאט לאט
השכונה קצת מאבדת את הצביון הראשוני שלה, של רק דתיים, לאט לאט יחסים גם אנשים לא דתיים, והוא בונה את הבית שלו במקום הזה, והיה קשור לחברת החשמל. כאשר מה שמיוחד בבית משפחת קטר בזמן המנדט, שזה היה הסליק של ההגנה פה. הכביאו פה כלי נגלות, הרי הם מגלים, הם היו מגיעים עם מגלי מתכות כזה, אנשים מגלים מתכות והיו עולים על הדבר הזה, אז הם פיזרו בכל הגינה המון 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 מסמרים ודברים כאלו, שאפילו אם הבריטים היו מחפשים, זה כל הזמן היה מצפצף, אמרו מה זה, יש כאן בלגן והיו בורחים פה, זאת אומרת, אבל היה מתחת לאדמה, היו קדים עם חומרי נפץ. מיכאל קטר נפצע קשה באיזה תאונת עבודה, והוא שכב חולה במצב קשה, והוא ביקש מהר מאוד לפנות את כל כלי הנשק, הוא ידע שהוא הולך למות, וכנראה הוא לא יכול לשמור על כל מצבור הנשק הזה, ואכן בלילה אחד לקחו את כל הנשק שהיה פה, הסליק הגדול שהיה פה, והעבירו אותו לרמת חחל, ומיכאל נפטר. אחד מהילדים שלו זה דודיק, דודיק קטר, בן השכונה, נלחם פה ב-48. הוא היה ילד בסביבות גיל 16, אבל הוא הכיר את השכונה מצוין, וכאשר אתם תוהים לעצמכם, איך יכול להיות שבאמת שכונת מקור חיים שרדה? טוב, אז אומרים סייעתא דשמיא, זה נכון, מבחינה תיאולוגית ענינו, הקדוש ברוך הוא רצה, אבל בסדר, אבל תכלס, באופן טכני. מי היו השליחים? מה היום? מה? איך עשו את הדבר הזה? איך באמת שכונת מקור חיים? היא שכונה מבודדת, עשרות התקפות, מפציצים אותה, היא יחסית נחותה, איך היא שרדה את הדבר הזה? אז יש כמה סיבות הגיוניות לדבר הזה. דבר ראשון, שכונת מקור חיים לא הסתפקה בהגנה. היא יצאה להתקפות. וזה דבר מפתיע, זאת אומרת, יצאו מפה התקפות לכיוון מקור חיים. פוצצו בתים, בית צפאבה, סליחה, יצאו ממקור חיים והם הגיעו לבית צפאבה ופגעו בתוקפים. הם לא הסתפקו רק בהגנה, אלא כל הזמן בהתקפה. ואחד מהאנשים שהוביל את הכוחות הצבאים של ההגנה להתקפות על מקור חיים, זה היה דודי קטר. דודי קטר בעצמו היה בן 16, הכיר את האזור מצוין, טייל פה במרחבים, וידע להוביל אותם בין הבתים למקומות האלו. אחד מהבתים שנשאר מההתקפות של 48, זה תחנת הקמח של בית צפאפה. עכשיו, אנשים לא יודעים, באמצע המוסכים, תסתכלו כשתגיעו לאיזה תיקון מוסכים, יש בית ענקי. מלא יריות, בגובה של איזה 5-6 קומות, שמלא מלא יריות והוא נטוש לגמרי. אז זאת הייתה... מדברים על הגשר שמוביל לכיוון... ברעם, חוב ברעם. ברעם. ברעם, כן, אז רואים, בצד שמאל רואים את הבניין באופן ברור, או שרואים אותו גם מעבר לרבחן הזה. מעבר לרבחן, שעולים על המסילה, רואים את הבניין. של תחנת. קצת אחריו. אז יש לכם שיעורי בית למצוא את תחנת הקמח של בית צפאפה, שנמצאת במוסכים היום, זה לא מזה? והיא הותקפה על ידי כוחות ההגנה שיצאו מפה מאזור מקור חיים. אז זאת סיבה ראשונה למה מקור חיים לא נפלה. סיבה שנייה שהיא מאוד מאוד מעניינת, זה עניין הטכנולוגיה. היה כאן בן אדם בשם ביטרן, שהוא היה טכנאי חשמל, שהוא היה מוכשר מאוד ומאלתר, והוא החליט ליצור רשת קשר בין כל העמדות. אז למעשה, תחשבו, ב-48 הוא פרס פה רשת קשר חוטית בין עמדה לעמדה, וישר כשידעו שיש התקפה מכיוון צפון, כולם מודיעים, יש התקפה מכיוון צפון, מאבים את הכוחות לכיוון צפון. יש התקפה מכיוון דרום, יש עיבוי כוחות לכיוון דרום, ובעצם באמצעות הטכנולוגיה גם הצליחו כל הזמן לשמור על זה. אפשר לדבר על עוד כמה דברים, למשל שבאמת על החשיבות של המקום הזה, המוטיבציה של אנשים, אבל נראה לי ששתי הסיבות האלו הן הסיבות המרכזיות. א', ההתקפה ולא הסתפקות בהגנה, וב', הטכנולוגיה. אני רוצה להוסיף על ביטרן. כן. אז הוא רישת כאן, אבל דרך אגב, מי שעדיין מכיר, קולנוע סמדר. הוא היה המפעיל של ה... של המסרטה. זאת אומרת, היות הוא היה כמובן... טכנאי. איש טכני בחשמל ואלקטרוניקה, אז הוא תפעל שם את המסרטה במשך שנים רבות. אני הולך לך לקחת ממך את המספר טלפון שלך, אני הולך לשאול ממך עוד מידע. לא, אני יודע, אני מכרתי, אבל... אתה מזכיר לי שמות של אנשים, כי אני למדתי עם הבן שלו בבית ספר רמתי. בגן, אני חושב, התחלנו ביחד וסיימנו בבית ספר רמתי. אז זה ככה עולה לי כל פעם שאתה מזכיר מישהו. טוב, אני מורה דרך, אז אני שם לב לפרטים הקטנים. אוקיי, דודי קטר חזר אחרי המלחמה וחזר לבית של ההורים שלו והמשיך להתגורר פה עוד הרבה הרבה שנים. כבר הזכרנו את זה שטדי קולק רצה להפוך את כל שכונת מקור חיים לחלק מאזור התעשיית תלפיות.
הוא רצה למחוק פה את החלק האזרחי ולהפוך גם את הכל למוסכים ודברים ובתי חרושת ודברים כאלו. עכשיו דודי קטר היה ראש ועד השכונה והוא החליט לפעול בנמרצות נגד הדבר הזה, אז צמיגים ועצרו אותו ועוד הרבה דברים אחרים, חלקם אני לא יודע אם אפשר לספר את זה, אבל טריקים מלוכלכים מאוד היו שם בכל הדבר הזה, ובסופו של דבר טדי קולק נשבר. משהו כזה, כנראה פינוי בינוי, לפנות את זה ולהפוך את זה הכל למוסכים ואזור תעשייה. מה זה? כמו שאתה רואה מעבר לכביש. בדיוק, נכון, ממש. אבל גם היום מפחה, נכון, שהולכים להתיישב, דוחקים. ורדים במישור אדומים. שהתעשייה עוברת למישור אדומים. נכון, נכון. אז זה דודי קטר, וחוץ מזה דבר נוסף שאני רוצה, הספר שלי, אצל מי הוא מסתובב? אוקיי. דודי קטקר היה צייר בחסד עליון וגם עם זיכרון מופלא. זאת אומרת, ישבתי אצלו שעות והוא הראה לי כל מיני תרשימים שאיפה הייתה העמדה הזאת ואיך היה נראה הבית הזה. אז בואו נראה כל מיני ציורים שלו. אבל שאי אפשר להיכנס, הבית שלו זה מלא תמונות, מלא תמונות עם תמונות מהשכונה. ודברים שהיום קשה לראות אותם אפילו במוזיאונים, וזה נמצא אצלו בבית. אפילו אוטובוסים, איך נראו האוטובוסים אז, וכלי נשק, באמת, זה מטורף, כלי הנשק איך היו על שאינגן השכונה, הכל זה ציורים שלו. הוא נפטר לפני שנתיים, ואני מאוד שמחתי לראות את אביבה, כי באמת חשבתי שהיא תהיה בדיכאון כזה, אבל היא בסך הכל נראית בסדר, אביבה. היא לא, היא שבורה. היא שבורה? כן. טוב, אנחנו פה סוגרים מעגל, מה השעה שלי? 6:26, אני בזמנים, הכל בסדר, בואו. כמו שאמרתי, השכונה הייתה, או אתה אמרת בעצם, השכונה הייתה די פולנית. בהתחלה, כן. אבל ב-1948, אני הגעתי לארץ כתינוק בן חצי שנה, בשביעי לדצמבר 1948. עכשיו, באותה עת הייתה עלייה מאוד גדולה, מיד אחרי המלחמה העלו בלי הבחנה, כל מי שרק יכלו להביא אותו, הביאו אותו. ואז בנו כאן, מעבר לבית של דודיק, מעבר לבית בנו את המעברה. המעברה הכי גדולה בה. זה אל תדבר על זה, אל תדאג. אני הולך לדבר על המעברה, זה בסדר. נראה להם אפילו תמונות. יש כאן מישהו שנולדה במעברה? כן, כן. איפה היא? וואו! וואו, אז זה עוד... תדעו לכם שהשלטים האלו שמו אותם רק לפני חודשיים, שלושה, אני חושב. יש בהם הרבה טעויות גם. כן, מצאת טעויות כבר? ראיתי הרבה טעויות. כן? כן, במקומות שונים. זה איציק. שווקי, לדעתי שווקי שם את זה. אני לא... השלטים עצמם קיימים הרבה זמן. לא, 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 ראיתי אותם לפני חודשיים ששמו אותם, נורא התרגשתי. פה במקום חי. כן, כן, כן. בכל ירושלים. לא. אתם רואים את הבית הזה מאחורינו? זה גם בית ישן משנות ה-30, זאת אומרת לפני 90 שנה, שהוא הוקם בכלל במגמה להיות בית ספר לעבריינים צעירים. כבר זה. זה לא שכנה שכונה. כן, כן, כן. שכונה עדיין שכונת מקור חיים. עכשיו... לומדים להיות עבריינים. בדיוק. כבר העליתי כשאני מדריך, פה לומדים להיות עבריינים, אז כן, או לא. לא, אז בחוק הבריטי ילדים עבריינים, יכולים לזכות לטיפול, לא להיות בבית כלא, אלא מין טיפול שיקומי כזה בבית ספר, אז עבריינים צעירים היו משתכנים פה וגם עובדים קצת בשכונה, זה היה בית ספר לעבריינים צעירים. וכאן אני עובר לאיזשהו תהליך שעבר על השכונה בשנות ה-40. בעקבות מאורעות תרפ"ט ומאורעות 36-39, הרבה תושבים עוזבים את השכונה. אז לא רק שהיא לא מתפתחת, כמו שציפו, היא גם נסוגה אחורנית. עכשיו תחשבו על שכונה יחסית בטבע, מבודדת, ראינו את הבתים, בית פה, בית שם, ואגודה מסוימת אומרת, וואי, זה ממש מתאים לנו הסיפור הזה. ואני מדבר על הליגה למלחמה ושחפת. היא אומרת, רק רגע, טבע, אין אוויר יחסית טוב, בוא נשכן פה חולי שחפת. ואכן, לאט לאט, בתים בשכונת מקור חיים עוברים לטיפול בחולי שחפת, מה שנקרא הסנטוריום לחולי השחפת. אז למשל... לא, במקור חיים. באיזה שם, בשנות ה-40.
בשנות ה-40 של הזה, שנוף שנות ה... מה זה? זה הסנטוריום שרצה להקים בבית וגן. זה אני לא יודע, אולי יכול להיות שזה היה כבר, היה ניסיון בבית וגן קודם כל. התושבים לא נתנו, יש מכתבים שהם אומרים שאם יקומו סנטוריום משחפת בבית וגן, כולם עוזבים את השכונה, כי לא יכול להיות שיש סנטוריום משחפת ליד אנג'ל. וואלה? לא הכרתי. אז הנה היה גלגול ניסיון, ניסיון. יפה. שבבית וגן רצו בהתחלה להקים את הסנטוריום הזה, את בית מרגוע לחולי שחפת בבית וגן, אבל אימו התושבים שהם מקימים פה חולי שחפת, כל התושבים עוזבים את השכונה. אז פה תפס מה שנקרא, ופה הייתה מחלקת הילדים של חולי השחפת. וחלק מילדי טהרן שהגיעו בעקבות השואה השתכנו פה במקום הזה, והרבה בתים בשכונה לאט לאט הפכו לבתים לחולי שחפת. למשל, הבית של הרב טקוצ'ינסקי, איפה הנכד שלו? אני פה. אז הבית של הרב טקוצ'ינסקי, מתי שהוא הפך גם להיות חלק מהסנטוריום. זאת אומרת, חלק מהבתי מרגוע לחולי שחפת. אז זה נשמע מצוין. ממש, וואו, דואגים לחולי שחפת וזה, אבל אני רוצה לקרוא לכם כתבה משנות ה-40 על המצב פה בשכונה. כתב בשם גרשון סוויט בעיתון הארץ, כותב כתבה ב-1942 על הסנטוריום במקור חיים. כשאתה עובר בשכונת מקור חיים בירושלים ורואה את כל הפרימיטיביות ואת הדלות ואת המחסור בכל נוחיות שיהיה, אתה מתבייש. האמנם אין ביכולתו של היישוב היהודי בארץ לבוא לעזרה למאות הספורות של חולי השחפת בארץ הזקוקים לכך בצורה מתאימה מאשר החזקתם בבתי העניים האלו עם חדר אמבטיה לכל 15 או 20 חולים, ללא גינות, ללא גזוסטרות לשכיבה, ללא אותה נוחיות מינימלית שהיא עיקר הריפוי. יש לנקוט את כל האמצעים האפשריים כדי לעורר את הממשלה להשתתף במפעל הזה, אבל רשות הדיבור קודם ליישוב עצמו. זאת אומרת, תחשבו קודם כל שהם לא באים בטענות לבריטים, תדאגו לנו, קודם כל עלינו, איך אנחנו בתוך היישוב העברי דואגים לזה. אני לא יודע, לא בדקתי האם המצב השתפר משנות ה-40 לשנת ה-48, אבל כנראה שהמצב לא היה אידיאלי, לפחות לא בהתחלה. בשנת ה-48 פורצת למלחמת העצמאות, וכמו שאמרתי, רבים מתושבי השכונה לוקחים את הרגליים ועוזבים, ומי שמגן במלחמת העצמאות על השכונה זה בעיקר לוחמי ההגנה ועוד קצת משפחות שאיזו. מה קורה עם חולי השחפת שהיו פה? אז כל חולי השחפת שהיו באזור מקור חיים עוברים לבית החולים ביפו. ביפו. איפה זה אנס? לא, אנסן זה לא, לא. אנסן זה צרעת. זה צרעת. אז כל השחפת עוברים ליפו, לזה. היום יש אנטיביוטיקה, לא? איך זה... היום, איך מרפאים שחפת? יש חיסון, מה זה? הנה, יש כאן אח, נו מה... יש כאן אח. הסיבת, הבשורות הטובות, שמחלקת השחפת שהייתה בבית חולים אסף שמואל הרופא בבאר יעקב נסגרה. זאת אומרת שאין חולים. זאת אומרת, למרות שהעובדים הזרים וקצת שהגיעו ממזרח אירופה, הביאו פה קצת, הייתה חשיפה, הפרוטוקולים היום, גם של הטיפול, הם חזקים, הם טובים. יש, איך נקרא, היום, זה כמו אסיר אלקטרוני היום, כן? מי שאוכל שחפת, יש פקחים של משרד הבריאות, שמקפידים באמת על הטיפול של החולים האלה, ולכן היה אפשר לבטל את המחלקה הסגורה. כי אם היה מגיע מישהו למחלקה פנימית בהדסה הר הצופים, מאתרים שיש לו שחפת, אז שומעים אותו בחדר אחד סוגרים, היום בידוד, מרגילים בפרוטוקול, ואז צריכים להעביר אותו למחלקה הסגורה שם היום. אוקיי. היום, בזכות הפרוטוקולים הקפדנים והפיקוח, באמת, לא הבדיחה שעשו לנו בקורונה שמפקחים עלינו, כן? הפיקוח האינטנסיבי אפשר, האנשים האלה חיים בקהילה תחת פיקוח. אין תרופה לשחפת? יש תרופות, יש פרוטוקול. זה כמו הקוקטיילים, זה כמו איידס. שמעת על איידס בתקופה האחרונה? יש היום קוקטיילים שלמים של תרופות שאתה לוקח בצורה אינטנסיבית. זה לא. יש כאן אח או אחד מהראשים של הרפואה פה. כן, אבל זו מחלה שהיא קיימת. אבל היא לא מדבקת כמו שהיא הייתה פעם. פעם היא הייתה מדבקת. והיום אפשר לחיות. זאת אומרת, יש הרבה מאוד מחלות שקשורות לריאה. ובכל זאת, האנשים האלה ממשיכים לחיות חיים סדירים בעזרת תרופות. אבל עכשיו אין משהו שמחסל? אין דבר כזה? כאילו זה רק מהעוצרו?
דרך אגב, כאילו התרופה לחולה שחפת זה היה בעצם לחיות במקום גבוה באוויר צח וקר. מי שמצא את זה זה איזשהו רופא ששלח, הרבה מאוד מהאנשים נשלחו לשוויץ. בערים הגבוהים הם היו שוכבים שם בימי שמש כמובן ולא עם השלג, כמעט עירומים לגמרי, רק אזור חלציים וזה, והם נושמים את האוויר, וזה מה שנתן להם חיים חדשים. טוב, תודה, עמית, לא ידעתי בכלל שזה, כאילו, חשבתי שיש טיפול לזה, טוב, מפתיע. לא, יש טיפול מצוין. כן, אבל חשבתי שכאילו מרפא. היה בו... אין מרפא. הבוס יש טיפול שם. הולכים בירושלים, יש מכון רוקח בחוף שבטי ישראל? נו. שרי ישראל שם, הם באים לאחות, הם צריכים לבוא ממש להתייצב ולקחת את הקוקטייל שלהם. את הקוקטייל שלהם. לא נרפאים. טוב, תשמעו רק רגע, אני עכשיו קצת לחוץ בזמן מבחינת ה... יש לי 25 דקות. אני אגע בשלוש תחנות. אני עובר עכשיו ליד קניון הדר, אני אגיד כמה מילים על הישיבה שהייתה פה. אני אמשיך למעברה. בעצם יש לנו שלוש תחנות. אני רוצה לגעת בישיבה שהייתה פה, במעברה שהייתה פה, ובבית כנסת החדש. ובזה נסגור את הסיור הזה. בסדר? אם אתם זוכרים את הבתים היפים שיושבים על הבית של דרזנר, ממש מול, אז הנה הם זה. זאת אומרת, זה הצד השני שלהם, מעבר להם יש את בית הכנסת, לא התרחק, עשיתי לכם סיבוב גדול, אבל הגענו, זה הבתים של דרזנר, ומעבר לזה זה הבית כנסת. עכשיו, הבתים של? דרזנר. של חיל דרזנר שעלה לגרדום, אז משפחת דרזנר הייתה גרה פה. דרך אגב, הוא לא גר הרבה שנים שם דרזנר, כי הוא טייל, הוא היה איש אצל, אבל ההורים שלו היו גרים שם. אבל אני לא רוצה לדבר על הבתים של דרזנר, אני רוצה לדבר על הבית הזה, הבית הקטן הזה, שזה הישיבה. על מה אתה מדבר? איזה ישיבה? כבר דיברת על הישיבה של שטיינזלץ, מקור חיים. מה, עוד ישיבה? כן. לפני הרב שטיינזלץ היה כבר ישיבה לפני כן, שנקראה ישיבת מקור חיים. לפני, הרבה הרבה שנים לפני כן. היא הייתה משוייכת. עוד רגע נספר. עכשיו, הרב טקוצ'ינסקי, אמרתי לכם, הרב של השכונה, שהנכד שלו נמצא פה, עדיין פה? פה, עדיין פה, כי לא, לא עזב אותנו. לא היה בשביל... לא היה מוש. נחתיר אותו בתור הרב. הוא ניסה להתחמק. והרב טקוצ'ינסקי נפטר בשנות ה-30, נדמה לי 37 או 36. 36 אני חושב. משהו כזה, 36, 7, משהו כזה. נפטר, ומי שמקבל את המינוי להיות רב השכונה זה החתן שלו. היום זה לא היה עובר הדברים האלו, זאת אומרת שמישהו בנפוטיזם מוריש לחתן שלו את הדבר הזה. אה, גם היום, אתה רואה? נפלתי לא טוב, אוקיי. טוב, תמחקו את המשפט האחרון. אוקיי. בית המשפט העליון. ולאדם קראו הרב ברוך לוין. ברוך לוין הוא נתמנה לרב השכונה, דרך אגב זה היה חלק מהדיל, זאת אומרת, אמרו לו אתה מתחתן עם הבת של הרב, ועל הדרך אתה גם מקבל את רבנות השכונה, זאת אומרת ביחד, עסקת חבילה, והרב לוין הוא בני... זה קשר לאריה לוין? לא, ממש לא קשור, לגמרי לא קשור. והרב ברוך לוין בניגוד לרב טקוצ'ינסקי לא היה ציוני גדול. אם הרב טקוצ'ינסקי היה מקורב לרב קוק, ובאמת היה קשור למזרחי וכולי, הרב ברוך לוין, החתן שלו, כבר לא היה מאותו סגנון, הוא היה כבר מחובר יותר לזרמים החרדים, הוא היה מחובר לחזון איש, הוא היה מחובר לרבי מבריסק, שזה גם לא, בן אדם לא ציוני במיוחד, להם הוא היה מחובר. ועכשיו הרב ברוך לוין נמצא בארץ ישראל, והוא שומע על הקהילות שנהרסות באירופה, והוא שומע על הישיבות הגדולות של ליטא שנהרסות, והוא מחליט לנסות להקים את תורת ליטא בארץ ישראל. ישיבות ברמה מאוד גבוהה, עם בחורים מצוינים, פה בארץ ישראל. זה היה המגמה שלו, זה היה האידיאל שלו, לנסות להקים לתחייה את ישיבות ליטא המפוארות שנהרסו בשואה. עכשיו, מי שעוזר לו ברעיון הזה, זה ראש ישיבת סלובודקה ששרד את השואה. ראש ישיבת סלובודקה, שקראו לו הרב חיים יצחק אייזיק שר, שרד את השואה וגם התגורר זמן מסוים במקור חיים, והוא גם תומך ברעיון הזה, ואכן מוקמת ישיבה בסגנון ליטאי חרדי בארץ ישראל, כאשר הם לומדים
בבית כנסת, עיקר הלימודים שהיו בבית כנסת, ולימים יבנו גם את הבית הזה, שפה יהיה חדר אוכל ופנימיה וחדרי שיעורים ועוד כמה דברים. עכשיו זה נראה לא גדול, אבל כנראה שנכנסים פה לא מעט אנשים. זה כבר אחרי 48, אחר? לא, בשנות 1940, 1900, אני אגיד לך באיזה שנה הוא קם בדיוק, הבניין הזה. כתר מעל החלון. מה זה היודורי? היודורי, אני אספר את גלגולי הבית. אני אגיד לך באיזה שנה בדיוק. וואו, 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 איפה זה? בשנות ה-40, אני לא זוכר. טוב. מי שהוא ראש הישיבה זה הרב לוין בעצמו, והרב טקוצ'ינסקי, הבן של הרב טקוצ'ינסקי הזה היה גם מראשי הישיבה, והישיבה הזאת הייתה באמת מקור להרבה אנשים שרצו סגנון לימודי כמו בליטה עצמה. מה זה? הבן, הרב טקוצ'ינסקי הבן, אחרי זה היה משגיח בישיבת סלובודקה. סלובודקה בבני ברק, נכון, הוא עבר להיות... עכשיו דרך אגב, משה טקוצ'ינסקי הזה בכלל נפצע במאורעות תרפ"ט בחברון. היה שם גם עוד סיפור כזה. בכל מקרה, קמה פה הישיבה, והרבה אנשים באו ללמוד פה בסגנון הליטאי של לפני השואה. אנחנו מגיעים ל-1948, החבר'ה של הישיבה פה עוזבים את השכונה. הרב לוין ממשיך ללמד, אבל את מי הוא מלמד? אין בחורי ישיבה. החבר'ה מהפלוגה הדתית שבא מתל אביב. את החבר'ה מהגנה הוא מלמד. את החבר'ה מהגנה, זה עדיין החלק הראשון של מלחמת העצמאות. החבר'ה מהגנה מגיעים לפה, הוא מלמד אותם. לא בטוח שהם מבינים, אבל זה כיסוי מצוין. כי הרי עדיין, הבריטים עדיין בארץ, אתה לא יכול להתנהל פה ככוח מזוין מתחת לזה. אז זה מצוין ככה, הם כאילו בחורי ישיבה, והרב לוין מלמד אותם, וכאילו הישיבה ממשיכה להתנהל פה שהוא מלמד אותם. מגיע 1900 אחרי המלחמה, הישיבה כבר לא חוזרת להיות פה, ויש כאן הרבה עולים חדשים, ופתאום שמים לב שהמגמה היא לחלן את העולים החדשים מעדות המזרח, וישיבת מקור חיים הופכת להיות ישיבה לעדות המזרח. הנה, יכולים, ישיבת מקור חיים, הישיבה הזאת, בית מדרש גבוה להרעה לבני עדות המזרח, מי להשם אלינו? לב מי לא יחרד מהעזובה האיומה בשטח החינוך התורני אצל אחינו היקרים בני עדות המזרח, ובייחוד מעולי פלטת הגולה. כידוע שמחצית הישוב בארץ הם בני עדות המזרח, כידוע שבני עדות הללו אינם מתמזגים בישיבות הגדולות של האשכנזים, מחמת השוני שבמנהגיהם וטבעם. כידוע, מי שאינו מקבל את חינוכו בישיבה, סופו להתנתק חס ושלום מהיהדות לפי המצב העכשווי. למעשה קיימים קרוב ל-200 ישיבות אשכנזיות בארץ הקודש. כמה ישיבות ישנם עבור עדות המזרח? זה הכרוז הזה. מה עשינו עבורם? ומה נענה ליום פקודה? והישיבה הזאת היא בעצם ישיבה לעדות המזרח. אז ברוך לוין הפך להיות ראש ישיבה לעדות המזרח. עכשיו, זה שאלה מעניינת, אם הוא עדיין היה ראש ישיבה פה שהוא עזב את... אני לא בדקתי. אם הוא עדיין ראש הישיבה גם לעדות המזרח. זה לא. ללוי. זה מופיע בספר כל ה... חלק מזה. את זה לא. זה הקרוז הזה לא. ומי לימד בישיבה הספרדית הזאת? נו, ניסיון, זה... איזה אשכנזי, נו? לא, בישיבה הספרדית הזאת, מי לימד? אחד מהמורים, הרב עובדיה. הרב עובדיה גם לימד במקום הזה. זאת אומרת, זה גם חלק מהישיבות. טוב, ישיבת מקור חיים כבר כמובן לא קיימת פה. במקום הזה הרבה שנים היה מוסד לגמילה מסמים. ולדעתי לפני 4-5 שנים, גרה פה משפחה, פינו את כל המוסד לגמילה מסמים, ויש כאן משפחה רגילה. טוב, אנחנו הולכים למעברה. איפה הזאת שנולדה במעברה? את רוצה להוביל אותנו למעברה? מעברה זה פשוט אותה מעברת קלפיות? לא, מעברה זה מקור חיים. היה עוד מעברה, שהייתה בזמן מאוד מאוד מצומצם. אגב, הייתה ישיבה בעיר העתיקה שגם כן כמעט נסגרה והפכה להיות מחסה להגנה. אה, כן? ישיבה של רב כהנה. אה, וואלה. ברובע. מי שהיה אצלו ברבים בזה. Thank you.
הדר, שהוותיקים מהירושלמים זוכרים את ה... קניון, את הבית חרושת הדר שהיה שם. בית חרושת הדר? היה פה, איפה שהיה קניון הדר, היה בית חרושת הדר. מי שזוכר אותו, לא זוכר אותו בגלל הוואפלים. בגלל הפטיבר. בגלל הביסקוויטים השבורים, השבורים, בטח. שהיו קונים בזול, ביסקוויטים שבורים. היום כיסי הוא הסמנכ"ל שלו. כן, בטח. נוף גליל. נכון, שוקולד וזה, אז הם. עד מתי הוא היה? ירושלמי, מתי הוא קם קניון הדר? כמה זמן כבר? ב-82 זה עוד היה קיים. אני זוכר בתור ילד עדיין את השבורים. ב-91 עדיין בית חרושת הדר עדיין? אז ב-89. כשעמדנו ליד הבית של קטר, דודי קטר, שם היה חנות... לדגים ועופות, וקראו לו שפורר. לימים הפך להיות עוף ירושלים עטרות. ברוממה, אוקיי. עבר לרוממה, עכשיו אני לא יודע משם אם הוא עבר הלאה, אבל עוף ירושלים זה החנות הקטנה שהייתה פה לעופות ודגים. וואו. ובשקוויץ דרך אגב, גם בשקוויץ התחיל מפה. קפה בשקוויץ, בשקוויץ התחיל גם ממקור חיים. יש כאן הרבה התחלות. שכחתי שהמערכת, רואה, עכשיו כשזה העלית הנשכחות, אז באמת זה הפך להיות אימפריה, אבל זו הייתה חנות קטנה שהיינו באים בתחיל אורחים או לקבל בהקפה. תרשום לי אוף. טוב, אז קניון הדר עברנו אותו, רחוב פייר קנינג הוא מאחוריכם, והבית הזה זה הפנסיון של ורדי. עשיתי סיבוב זה, איפה שהייתה ישיבת מקור חיים, שטיינזלץ, זה הכל פה. זה התוספת שלו. זה התוספת שלו, נכון שהוא הוסיף והתרחב. עכשיו, מי ילידת המעברה? כרמל. צר לי להגיד לך שאין ודאות בסיפור איפה זה מעברת מקור חיים. חרשתי ארכיונים ברמות על. זה מה שקניון אחים ישראל אמרו לי. לא נראה לי. זה תלפיות. זה מעברת תלפיות. אז אני לא יודעת אם זה מעברת תלפיות. לא, אוקיי. זה לא... אוקיי. יש כזה סיור. נא לא להתבלבל. יש מעברת מקור חיים ויש מעברת תלפיות. וזה שתי מעברות נפרדות לגמרי. מעברת תלפיות. את צודקת, באזור אחים ישראל, והיא המשיכה עוד הרבה הרבה שנים. היא הגיעה עד לדרך בית לחם ועברה אותו בקצת, אבל זה היה פחות או יותר, דרך בית לחם זה היה הגבול של מעברת תלפיות. מעברת מקור חיים, לעניות דעתי, זה הקטע רק הזה כאן, שהיה כמה בתים, זאת אומרת, מעברה, שהקימו כמה צריפים כאן באזור הזה הקרוב, שמאחורי, ליד באזור הישיבה, זאת אומרת, זה פחות... התחושה שלי, שוב, אני לא יודע, לא מצאתי שום מפה, חרשתי את ארכיון המדינה, ארכיונים, לא מצאתי שום מפה, וגם לא מצאתי שום צילום ודאי של מקור חיים. פחות או יותר פה, להגיד לכם שאני יודע, אני באמת לא יודע, והסיפור של המעברה הזאת, למה אין הרבה מידע עליה? כי הייתה בסך הכל 5 שנים. היא נפתחה בשנת 1951, ונסגרה ב-1956, ואין לנו יותר מדי תיעוד איפה היא הייתה. לא, תלפיות עד שנות ה-60 עוד, יש שם עוד, כן, היא ממשיכה עוד הרבה. יש עוד בתים מהתקופה היא עדיין באזור התעשייה תלפיות, 2-3 בתים. של המעברה. של המעברה. אוקיי. אם התלפיות שנולדו במעברה הזאת, הם עד היום שם. כן, תלפיות. רגע, איפה הייתה מעברה תלפיות? איפה זה התחיל? אחים ישראל. קניון אחים ישראל. באותו אזור של אחים ישראל עד דרך בית לחם? ככה הוא אומר. טוב, עיתון דבר 1954. דלת הפחון מספר 2033 במעברת מקור חיים פתוחה לרווחה. דיירי הפחון יושבים על המיטות, בהם מתחיל ומסתיים הריהוט, ומביטים החוצה. בית השימוש הציבורי הקרוב מדיף צחנה חריפה. תעלת השופכין, ערימות ההשפעה וזבובים מרחשים מוסיפים נופך עגום למראה הקודר של המעברה, הנושא שם כה יומרני, מעברת מקור חיים. עכשיו, המעברה הזאת כנראה הייתה באמת במצב סניטרי גרוע בצורה יוצאת אופן, ולכן ייתכן גם שזאת הסיבה שסגרו אותה מאוד מהר, וב-1956 שפינו אותו. לא, לא, מדובר על עשרות צריפים שהיו פה. כן, עשרות צריפים. בשיא
בשיא האכלוס שלה, היא הכנסה 4,000 איש. וואו. זאת אומרת, מדובר על באמת מעברה יחסית גדולה, אבל נסגרה אחרי 4 שנים. איך אין שום תיעוד, שום כלום? מה זה? איך אין שום תיעוד? אני, תשמע, יכול להיות שאני אמצא, אני חרשתי תצלומים, מפות, לא מצאתי. מישהו, בבקשה, אם מישהו מוצא, בבקשה שיגיד לי. טוב. יכול להיות, זה בשביל שלא אתגר. הייתי בקשר, יש לי פסטר שמישהו כתב על הנושא הזה. כן? הוא עכשיו בחיון הציוני, הוא הביא לי את הסטנצלים שלו, יש לי את זה. במקרה? איזה יופי. וקוראים לו דורון לייטר? לא, זה לא, זה מישהו מחיפה. מורה להיסטוריה שם ו... טוב, כדי לסגור את העניין הזה קצת בנופך חיובי, במעברת מקור חיים הייתה גם משוררת שקראו לה דבורה. הורקנוס גינסבורג, שעלתה מגרמניה, יחד עם העולים מארצות ערב, היא כותבת את הדבר הזה. תמיהה תמתי, ככה מספר הכתב, תמיהה תמתי על דרכה של משוררת עברית, ילידת גרמניה, שראתה קרחי עולם רבים, אי הדרך נקלעה לכאן, למעברת מקור חיים. לא אני נכנסתי למעברה, המעברה נכנסה בי. ככה העירה מתוך וידוי והתרגשות. הוקצה לי בדון בתוך המעברה. חסרה הייתי כל וכל. אחשתי שנקלעתי אל מקדש אדם. החל תפארת של נשמות אלוה. מישהו רוצה לעבור? כן. כמובן. עגלה. עגלה. משהו כמו... שאלתם לנו משהו שם או גמרתם הכל? יש לכם ביסקוויטים שבורים? לא. זה לא הדור. זה לא הדור, אוקיי. חסרה הייתי כל וכל, אחשתי שנקלעתי אל מקדש אדם. החל תפארת של נשמות אלוה שעלו מירכתי ארץ, והן מהירות בעוניין. גברים ונשים וטף רחשו וצייצו כאן. עם הילדים אני שוחחתי עברית, ככה מספרת המשוררת. עם עולי עיראק דיברתי צרפתית. עם עולי פרס וקורדיסטן דיברתי ב... פנטומימה, אוקיי. בואו, תחנה האחרונה, בית הכנסת החדש. מתפלל פה. יאללה, בוא תגיד כמה מילים ואני אוסיף. לא, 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 תדבר. תוסיף ואני אומר. כי אני אגיד ואתה תוסיף. רגע, הוא מוזכר בספר? כמובן. כמובן. אני רק הדפסתי אותו. אוקיי. רק מה? הדפסתי אותו, לא קראתי. מה זאת אומרת הדפסת אותו? אנחנו זכינו במכרז של יד בן צבי. כן? איזה דפוס היה? איזה אתם? דפוס העיר העתיקה. בגבעת שאול? אתה בא לדפוס שם? לא קראתי את כולו. יש לך משימה. מה, גם להדפיס וגם לקרוא את זה. לא, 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 אני מחפש את התמונה שלה בית כנסת. הייתה לי תמונה גם של בית כנסת בפנים. לא, זה לא זה, שנייה, כרגע, אם יכול להיות ששכחתי את התמונה, אז נעזוב אותה. כרגע, סליחה על העיכוב הקטן. מי? טוב, אז אני לא מוצא את זה. טוב, יכול להיות ששכחתי לשים. אנחנו נמצאים בבית הכנסת החדש של שכונת מקור חיים, שהוא בית כנסת מאוד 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 מפואר. אם אתם הסתכלתם על בית כנסת הישן,
זה באמת, אין מה להשוות מבחינת ההדר שיש פה, היופי שיש פה. והוא נכנח לפני 11 שנים, והוא נקרא בית יוסף על שם יוסף סממה. שמה הוא היה, אתה זוכר? לא, האבא שלה, יוסף סממה על שם... יש פה פשוט, הוא תורם, הוא תורם. יוסף סממה הוא התורם. יש פה, לא, לא, לא. דן סממה. סממה זה שם... דן סממה הוא היה עיתונאי, הוא היה איש טלוויזיה. כן, אבל דן היה גר למעלה באבוטור, בסוף אבוטור. למדתי באותה תקופה. נכון, ואביו היה... הכתב של הטלוויזיה הצרפתית בארץ. לא, של עיתון צרפתי ב... עוד היה טלוויזיה. לא, של העיתון, של לימון. אוקיי, עכשיו, בית הכנסת הזה משמש את הקהילה הצרפתית, בעיקר. ומי שיזם את כל הדבר הזה, האיש הרוח החיה מאחורי הכנסת הזה, זה אדם בשם דוקטור בלאיש. שהוא היה חזן בפריז. והוא הנכד של הרב הראשי ליהודי טוניס, הוא הכוח המניע, ועד היום אתם יכולים לראות אותו פה דוחף ומדבר ומנהל את העסק ביד רמה. מה זה? גם גבאי וגם חזן וגם... אז גם אתם, נו, אז מה אני... מועל וטייס. שנייה, שנייה, חבר'ה, יש כאן אנשים מהקהילה, מה, אתם יודעים מי זה? תגידו כמה מילים. המקום הזה, איפה שהיה, זה היה שטח חום, מה שנקרא. אוקיי. לא, אני אתקן אותך, סליחה. אני אפשר לתקן אותך. מה שזה היה, זה היה הגן הירוק היחידי בשכונת מקור חיים. נכון. היחידי, שטופח על ידי העירייה והכל. באו אנשי הכסף. באו הדתיים האלה. לא, באו, לא, לא, אין לי שום דבר נגד דתיים. לא בכל סוג שהוא. אבל כשהם באים ודורסים אותי, אז בהחלט שיש התנגדות. אוקיי. זה היה המקום היחידי שהיה פה ממש באמת גן יפה. גם העצים היו. היו עצים, היו שיחים, היה הכל. ובא הכסף, ופשוט מחק את כל הדבר הירוק הזה. והקימו כאן, לא, שנייה, והקימו כאן בית כנסת. כמו שאמרת, לקהילה הצרפתית. לא כל אחד יכול להיכנס לבית כנסת הזה. אני גר כאן עוד שני בתים מכאן. לא, שנייה, שנייה, לא, לא, יש כאן ויכוחים, מלחמות היהודים. לא, לא, אני גר כאן שני בתים. אני לא מרגיש בנוח להיכנס לכאן. לא, זה משהו אחר. זה משהו אחר. זה בגלל המבטים שאני חוטף. חס ושלום. אני מתפלל. לא, אני לא דובר צרפתית. אבל בעיקרון, אני ממשיך ללכת לכאן. עליי. אני גם מפלל כאן לפעמים. טוב, שנייה, כן, בואו לי. רגע, רגע, קודם כל אני מכבד כל מילה שאמרת, ואתה מבחינתי איש יקר. איש יקר ביותר. ותרמת הרבה לסיור. אני לא חבר בקהילה, אני בא לכאן הרבה פעמים להתפלל, זה לא הבית כנסת של הצרפתים, זה בית כנסת של הטוניסאים. בלאיש הוא איש מיוחד. הוא הקים את הקהילה במתנס. בטח. במתנס של בקה על כיסאות פלסטיק. והוא הצליח להרים את הפרויקט הזה, כשהרבה מאוד קהילות עד עכשיו לא הצליחו. דרך בית לחם? ברחוב יהודה. ברחוב יהודה. ברחוב יהודה. בחגים הוא עבר לאולם ספורט, מה שהיום שירה, לא שירה חדשה, השוויוני הספרדי. יש עכשיו, גם זה יש, יש שני בתי כנסת עכשיו במתנס, אחד של הרבנית אורתודוקסית שוויונית, והפרנקים השוויונים, לא יודע איך זה נקרא, אני חצי חצי כולנו חצי. על כל פנים מאוד מעניין. יש לו ועד מאוד ממושמע, זאת אומרת נשאר בוועד רק מי שמסכים עם הכיוון שלו, והוא מצליח, אין מה לומר, אבל אתה ממש מוזמן. דרך אגב, בבית כנסת היום 80% מהמתפללים הם תושבי השכונה ו-20% הם מהצרפתים. פשוט בגלל העלייה... צרפתים עברו למתניה. לא, לא, הילדים. לא, לא, העלות כאן, כשהוא התמקם, כאן המחירים היו שונים. תן לו פתק שהוא מוזמן. לא מוזמן, אתה תשב, אנחנו נהיה בחוד החנית. תקבל עליות כל שבת, אל תדאג. באמת, חייבים לספר עליו, כי כפי שאמרת, הוא איש יוצא דופן, הוא באמת מנהיג שאין עליו, והוא בולדוזר, הוא בולדוזר, ומאוד מכניס אורחים. אם יש מקום אחד, וג'קי לוי, חבל שהוא לא כאן, כי אם ג'קי היה כאן, היה אומר לך, אם יש בית כנסת אחד שאתה צריך להרגיש מוזמן ומוערך, זה כאן.
זה המקום הכי מכניס אורחים בכל דרום ירושלים, ממש, ואני לא חבר בקהילה הזאת ספציפית, אני בא לפה מתארח כמוך. עכשיו, הוא טייס ורופא שיניים, הוא רופא מומחה. ומוהל. אבל הוא טייס, על הטיסות שלו אני חייב לספר, כי זה דבר, מי שלא מדמיין, הקהילה האירופאית... אז השיח הקטן. הקהילה האירופאית מממנת כל מיני פרויקטים הומניטריים, לא רק אצל ערבים במזרח ירושלים כדי לפגוע בריבונות היהודית, אבל גם בדברים אחרים. ולמשל, יש חבר בקהילה הזאת שכבר בינתיים עזב את האזור, אבל שהוא בנה, סידר חוזה עם הקהילה האירופאית, והם מחלקים במקומות נידחים בעולם ציוד בירוטיקה, ציוד של מערכות צילום צבעוניות למשרדים מאוד משוכללים, שהקהילה האירופאית מהתפקיד ההומניטרי שלה מחלק לעמים נידחים בעולם. הבחור הזה לא יודע איך להגיע למקומות האלה, מקומות נידחים, אנשים שבאמת עם בד על הטוסיק, אין חשמל, אין כלום. יש מדפסות. עכשיו, הבחור הזה שחתם, שקיבל את הדיל הזה מהקהילה, הוא בחור דתי, שהוא די כמעט חרדי, וחשוב לו ללמוד. אז הוא לקח את הרב, הוא לוקח אותו כטייס, והרב מטיס אותו באמזונס, במקומות הכי נידחים בעולם, אין איפה לנחות, זה פשוט לא יאומן, והוא מקריא לו את הגמרא, ההוא מטיס, והם חברו אותה תוך כדי טיסה, והם מורידים, והם נוחתים אצל כל מיני שבטים נידחים, ומביאים להם ציוד שאתה צריך שלוש פאזות וחוברת הפעלה כזאת, שהציוד הזה בן רגע הופך להיות דום רגליים, או, זאת אומרת, משהו שאין לו שום שימוש, אבל הוא מתעד את העברה של הציוד לקהילה האירופאית כדי לזכות במכרז הבא, וסוג הדברים. עכשיו, הקהילה מאוד מאוד נחמדה, קהילה טוניסאית, שזה עולם בפני עצמו. דוברי צרפתית כולם, לא? דוברי צרפתית, כמובן. כן. זו הייתה קולוניה צרפתית, אבל מה שמאפיין זה איכות האוכל והקידוש. שזה חשוב. קידוש אשכנזי. דרדלה. כשיום חגיגי של חתונה, שבת חתן, זה קוגל, אז שיבוא לכאן, הקידוש פה למעלה מתנהל לרוב, ותבינו במה מדובר. דרך אגב, הקהילה יצאו לטפס את הקילימנג'רו, וטוניסאים זה לא אנשים שהולכים הרבה. זאת אומרת, זה משולחן לשולחן, הם הלכו את הפסט. אני לא צוחק. יצאו לקילימנג'רו, לא יכולתי להצטרף לסיור הזה במקרה, כי כבר הייתי בסיור אחר. אבל הסבלים, יש שם שרפת אפריקאים שסוחבים את הציוד כמו בנפאל, והיו שם 50 אפריקאים נוספים כדי לסחוב את המחיה ואת הדמחות. המחיה זה האח שלהם, שזה על בסיס תאנה, והביצי דגים שהם אכלו על הפסגה, ובאמת סבלים, פשוט הם מוגבלים ל-20 קילו, אז פשוט היו המון סבלים, רק להביא את האוכל, כי הם לא רגילים. אני רק אגיד לבלי שאתה לא הרגשת בנוח, אתה תראה, הכל יבוא. אני לא נכנס לנושא הנדלני שדיברת עליו, הנושא הנדלני הוא כאוב, הוא כאוב, ודרך אגב היום, זה המיקרופון, דרך אגב היום גם להם יש בעיה, כי למעשה הקהילה, הוא רצה לטפח פה קהילה משפחתית טוניסאית, ממש אותם חבר'ה שהיגרו מטוניס לפריז, שכולם נהיו רופאים ומהנדסים, באמת סגסוג בלתי רגיל, הגיעו לאזור הזה, דרך אגב הצל צורפתים, זה לא נקרא מקור חיים, זה הרחוב של בלאיש. ככה זה נקרא, ממש, שתדעו לכם. שאם בו כמה שנים החליפו את השם שלו. לא, שתבינו, אני יום אחד לקחתי אותם לסיור, את הקהילה, בעקבות דורון, לא אתה, דורון הרצוג, כן? כדי שהם יכירו את הסביבה, הם לא ידעו את הסיפור של האזור, זה מאוד ריגש אותם, לדעת את כל מה שאתה העברת היום, ממש, אני מצדיע לך, והם... בוא תראית לנו בחיות כפיים עכשיו לדורון אורן. לא, לא, באמת, ולדורון, זיכרונו לברכה, שהוא עשה פה עבודה. לדורון הרצוג, זיכרונו לברכה. נכון, באמת, כי דורון הרצוג, הם היו המומים, וכל כך שמחו לדעת שהם חלק מ... מאזור היסטורי, משרשרת, באמת, סיפור מרתק. בלי לקלקל את מה שסיפרת עליו,
נו, נו. אתם רואים את הגדר הזו? נכון, כן, ידוע. הם לא הסכימו בשום אופן, זאת אומרת, נכון. לקחו קטע מהגינה של בית המוכתר, שביתו עדיין גרה כאן, נכון, בית המוכתר נכון. היהודי, לקחו מטר אחד, זה מה שהם היו צריכים כדי להשלים את הגדר, ולא הסכימו בשום אופן לוותר על הגדר הזאת, על המטר הזה. טוב, שנייה, אני רוצה רק לסגור דווקא בנימה טובה. מי שיכנס פנימה, שיכנס בבקשה לראה את התקנות. סליחה, על הפנימה. אוקיי, שתית כמה מילים עליו, באמת על הריהוט. זה היה הדבר הכי חשוב, כי פה הלכנו על... הוא באמת לא, הוא באמת מפואר. לא, לא סתם, רבותיי, הבית כנסת כאן, הבית כנסת, תיכנסו, הבית כנסת פתוח לרוב, כל הזמן פתוח, כן? מתפללים פה ולומדים, יש פה חברת לומדים, המקום הוא פתוח רוב שעות היום, אבל... דו לכם שזה תעתיק של הבית כנסת בקורפו, רק בממדים יותר גדולים. בקורפו? בקורפו, כן, ביוון. גבול, זאת אומרת, העיר בין טורקיה ליוון. לא, אני יודע, אני מכיר את המקום, אז איזה בית הכנסת? הבית כנסת המרכזי של האי קורפו, אהרון... הוא משהו מאיטליה בכלל, שחזור שם משהו באיטליה, אהרון הקודש. תשמע, אהרון קודש הוא מקורפו, ואני אכיר לך, אם אתה רוצה, את אנה גולדמן, היא האדריכלית שעשתה את הבית כנסת. זה התעתיק שלא רק בממדים יותר גדולים. הוא ציפה באמת שהקהילה תגדל פה ותהיה קהילה משפחתית, בגלל ענייני נדלן. הבית כנסת היום משרת את תושבי הרחוב, הוותיקים. יש יותר ותיקים פה מאשר צרפתים, נכון להיום. וואו. שזה לא היה המצב שהוא ישב במתנס. רק לידיעתך, זאת אומרת, אתה יכול להרגיש מאוד בנוח, אתה תפגוש את כל חברי השכונה. כל מי שגר באזור הזה, כי... אני אתן לך את הטלפון שלי, כשיש שבת חתן, תקרא לי. לא, זה כל שבת. כל שבת, לא, זה לא אשכנזים. טוב, רק לסכם. סוד, יש שולחן, יש איזו משפחה שמאוד נחמדה, שמזמינה אותנו, ואני לא אומר שהם אשכנזים, כי זה לא יפה לומר, וכשאני יודע שאנחנו הולכים אליהם והאוכל הוא בעייתי, אז אני דואג להתפלל כאן, ואני... להגיע שבע. אני מגיע שבע, לא, כי החברו... באמת, מאוד נחמד, שם פשוט לא טעים. פה פתחנו פה ויכוח. בגלל שאצל אשכנזים מרגישים סלט חי ואצל הספרדים. חי סלטים, בדיוק. אמי אשכנזיה, אני גם... אבל היא לא יודעת לבשל, זה משהו. היא היחידה בעולם שיודעת לקלקל סלט פירות. טוב, אתה אומר... לא כולם מושלמים. טוב, תראה, חבר'ה, רק נסכם. מי שייכנס פנימה, באמת שיסתכל על הריהוט, הדבר האחרון שאני רוצה, שתכנסו פנימה, תסתכלו על התקנון של בית הכנסת, והיעדים של בית הכנסת. אז בין כל היעדים, יש יעד אחד שמאוד ריגש אותי, שזה קליטת עלייה. אני לא מכיר הרבה בתי כנסת בארץ, שאחד מהיעדים של בית הכנסת זה לקלוט עלייה. וזה מאוד יפה שסגרנו פה מעגל, השכונה קמה בעקבות עולים מפולין בשנות ה-20, והיא מתפתחת בעקבות עולים מצרפת. תודה רבה לכולם. תודה רבה לעמית הררת. נכון. עמית, כל הכבוד. תודה.